אל תאמינו שעל ידי השתדלות מעשה ידיכם יבוא לכם הפרנסה. ותעשו מהפרנסה עבודה זרה. יש בורא אחד, המשגיח על הכל, הוא מסובב את הכל, והוא זן ופרנס מקרני רעמים ועד בצע כנים. ואם לא ייתן מפעולה זו, ייתן לך מפעולה אחרת. ולא נאמר עוד אלוהינו למעשה ידינו. אלא מה, השם יתבע יכול לפרנס לך בסיבה קלה, גבר, אל תתאה. לא, עכשיו יפטרו אותי מהעבודה, מה אני אעשה? בוא דבר עם המנהל, אמרו לי שאתה מכיר את המנהל, כבוד הרב, תדבר עם המנהל, שלא יפטר אותי מהעבודה, כי יפטרתי מהעבודה, אני גמור, אני זרק לרחובות. לאן הלכת, רבנו? מה זה, המנהל נהיה הסגן של אלוקים? איפה אתה חי? למה לא תחשוב הפוך? השם מגלגל לך, שזרקו אותך מהעבודה, כשזה שיפתח קיוסק. פתח קיוסק, פיצוצייה. מה שאתה עושה עכשיו בעבודה בחודש, תעשה ביומיים. זה פיצוציה. למה אתה לא חושב ככה? אני אגיד לך למה, כי אין לך אמונה. אתה מבין שיש אלוקים, אבל מתי? כשאתה בא לבית כנסת, כל יום משמונה עד תשע יש שיעור עם הרב, אז יש אלוקים. או כשאתה בא להתפלל שחרית בבוקר, אז יש אלוקים. אני הולך לתפילין היום? כן, אז היה אלוקים. ומשאר כל היום, אצלך בתת מודע אין אלוקים. כי אם היה אלוקים, היית מבין שכל מן דעביד רחמנא היה תעביד. זרקת לך מהעבודה הזאת, כי לפתוח לך משהו יותר טוב. ואתה נלחם על הטיפשות פה. הוא בחר בעולם, שחרר. שחרר. תתגלגל לאן שאני מגלגל אותך, אומר בור עולם. אני בכוונה מגלגל אותך, אני רוצה לעשות לך הרחבה. להרים אותך, מספיק, אתה עובד כמו איזה קושי, של 7,000 שקל. מה, אתה תאילנדי? הסינים פה עושים ריצו מרוויחים 12. בדקתי. הסינים. כל פעם שהוא רואה ואוכל איזה חתולה קטנה או גדולה, תלוי בארוחה. אז מה, השם רוצה לתת לך 50,000 בחודש. ואתה תפוס על העבודה כמו איזה מסכן. שחרר. פיתרו אותך, תגיד לי השם, השם, תודה רבה שפיתרת אותי מהעבודה. אין גם אין יותר גדול מזה. משתבח שמך לה, אני כבר מבין שאתה הולך להכין עם מזכורת לפנים. ככה דבר. אתה תראה ככה יהיה. אבל אם אתה מנתק את האמונה, ואין לך אמונה, אתה אומר, יודע למה הוא פיתר אותי. בטח אני יודע למה. למה זה, הזה, החתיכת, הלך דיבר איתו, אמר לו שבוע שעבר, לא הייתי יומיים, הלך לכלך עליי, וואלה זה, שמיקח אותו. אין הלכת, אחי. זה שהלך ואמר לו שיומיים לא היית והברזת, ועל ידי זה שהוא הלך, אמר למנהל, המנהל, העיף אותך, זה היה השליח כדי להביא אותך לפיצוצייה שאתה הולך לפתוח. אדרבה, הפוך, ברגע שתפתח את הפיצוצייה, כל חודש תעשה לו הוראת קבע 1,000 לחשבון. למה? תגיד לו, יישר כוח עצום, על זה שהשתנקרת עליי. כי בזכות ההשתנקרות, אני עכשיו מרוויח 50,000 בפיצוצייה. זה למי שיש אמונה, חבר'ה.